נזוג מהם עדיין עובדם וזוויביינו אל המוקים הזה עובדם עד רבי שטות נזגאולפן המזיין נונגי קומן אין ארץ ישראל ומברוך השם סגיבוקסן דיפיירס ומכנן ברנגן דיפיירס עם ביס המיגנוש ווס זוקטר ואוניסו ואומרתו ווס דו דרית זוג מן די גילגנאית גם יתקוק מנזן אז דרית דמון צווי זכו ועוד רבי שטעות גיטון במשך כל הדוירס, פון ינקר ובינו, ביז צומיין תקנותו גם מזנאי לארץ ישראל, במשך דיאר ליום, דמון תעיד עם גנץ מצווי זכם וסינדם דיינקת דמי בשם. דיאר שלו זך זוקטר, ארמי אוי ודובי, אובי מיינטמן ינקר ובינו, ארמי מיינטמן דוס לובון, לובון או ארמי, זוקסמן ארמי, אוי ודובי, לובון, עוד גיבולט, ארגנן, אין גנצן, אוי ודמנט, אין גנצן, אוי סמקן, אובי, עוד גיבולט, אוי סמקן, יין כמו בינו, עוד בואו רשום ניש מצליח גבל, הוא בירד מצרימו, יין כמו דיקינדר, זה הרוב גאי למצרים, בירד רשום ממצאים מאות, ואיש שם לגלגות, אילוצים ברוב, ובוסת גטרוף מוויתר, ויורא ראשונו המצרים היונונו, עם מצרים המוצגיתון צורס. ויתנו לנו עבודו קושו וכו' וכו', ביז ויביאנו על המוקים הזה. הזדרי דיין דמי בשטן, אז ווסת גיטרוף מברך את גוטה זכן דרי בשטר גיטון איתן, אז עוד גירתי וציין כבבינו פונדי מחשוב ורועב וזלוב ונתם גיבול את הארגנם, ונתם גירתי ופון מצרים. שטל זך דו אגורה שטל כקשו. פון אלה זכו, וסדורי גאים בעידן, אלה יורו, נור די צווי זכו, כמן דמונן ורבי שטות גיטון עידן, צריך גיוון במשך הדיירס, הריבוי זכו, וצריך נור דמונן, פסח בנחת, המזוקת, מדי דברי בשני, ומזוקתם, הלחץ כמה וכמה. רכת מנויס, ויפול זכן דרי בשטורט ונדגיטון. תודה רשימה פון זכן. ופון דיגנצה רשימה, באים מנדות צווי זכן עם גנצה. וסלובון עד גיבול טון יינקב, ונגירתי בת גיבול. וזה מצרים עד גיבול טון דיידן, ומרזן נגירתי בת גיבול. פרוב נמנור הדוגמה. הרשימה פון זכן, וסגיטרפם זינט יין כמובינו ביז הריינגן די כנרץ ישראל ויפל גוטה זכן כמן כמן מזך דרמנן ודרי בשטות גיטון אידן ונברגן לא רק טלפון זה המטונים פון יין כמובינו התחכיבן בס יין כמובינו הגירת לבת גברון פון איסוף נורדם עשר יקום מצריק פון לובון התחכיבן יין כמתחצוי רצה המלחומה איסוף אתם גיבולת ארגנן, כמה מתפירון דת מנשן, ודאי בשדות עם גירתבת. ולא רגיבה עם קריאס ימצוף, הגרייסרנס, ולא רגיבה עם מלחמס המולק, מן, פרציקיו, ידו טוב, זה רגיבה עם מן עם ידבור, דיווסר, פרציקיו מרגיעת ווסר, בעירו של מיריום, גיוון דנס ווס אשת הנחולים, ווס גוי ממדן הריינים דיבר, גבולת, ברף מופידן זכן, זה ארגנן, ונגרי סונס, הדיבר גם זך פורמחת, אין למידי צוויתה, בסביבר דוציאל קינטייר. ונדונס פה מלחם הסיכוין, גיוולדיק הניסים גיוון. ופונדיאל הניסים דוציאל דרמנט וזמאים ביקורים, דמון פונדיאל הניסים גור נישט. ואוז דמונטר, דונס פון לובן ומצרים. ואוז מידיאל הניסים, זו נוחסך זכן, ואוז מנועים אונגיחת נורדי צווי זכן. ולם יברנגן דו הרשימה, דו מרן די רשימה, עת לך זכן, פונדי רשימה, כמן מרוב זכן אפשר פרשטיין, פרבוס מזוקטוס נישט. רוב זכן מיינטוס, מלמן, פום קריאס ינצוף. ביז נוח מלחמה סיכוין, די גנצה רשימה, כמן מרנוח פרשטיין, פרבוס מדמונטוס נישט. פרבוס, ולנדי רשימה, כמן נוח זוגן, המרת ויציאס מצרים,
ויציאנו השם ממצרים, אז יציאת מצרים עוד גאית מגזיך, נוח פרוטס דיקניסים, עוד זיינן ההמשך, ההסתעפות, ההמשך גאית הרויס פון מצרים. קריאס ים זה וזה הויס פיור פון יציאת מצרים, ונדיזל בזך, הדרים שתות בזור, קטית מפרד סיקיו ממדבור, מתמן, מתווסר, מזדור הריינה את ישראל, אז מן גאית הניצוח מלחם הסיכן, תיאלצה ההמשך וניציאת מצרים, אוקיי, כמל פשטיין, פבוס דיגן זה רשימה, זוכת מנישט. אבל די ארשטה זך, וסוסטיידו אין די רשימה, אז יאין כאילו הבינו, הסגירתי ותגיבורם פון אייסום, פבוס מנישט דמון אין די זך. אין מדמון, אז יאין כאילו הבינו, הסגירתי ותגיבורם פון לובון, כמל איך דמון, אז הרגירתי ותגיבורם פון אייסום. זה נעננדר מייסה, זה נעננדר פרשה, איך תנס ודרים לשתות עם גיטון, פבוס דוס דמון מנישט. פוסמן אונגיחת נור צווי זכן, פון ארל ניסים, נור די צווי זכן, ווספריד עצל. ונא מרצח צונמן טרחתן, שמכן גפינן האונטרשייד, צווישן דמנס פון לובון, ודמנס פון איסוב, איז באמס, אין שטוקינג גרייס האונטרשייד, צווישן דמנס פון לובון, ודמנס פון איסוב. פבוס, המתקוק מבדי צווי זכן, ‫אם ביתם מר וניגר דזל בזך. ‫פון איסוף, תקי איסוף עוד ניש גימחת ‫המלחום ממש מתיינקב. ‫עוד מור גיאת המחשובת. ‫ונדרי משתות גירת אבט, ‫ונסי נישתו איזה יקומן. ‫בלא רוני גימן דזל בזך. ‫לא מור תוך ניש מלחום גיאת מתיינקב. ‫נור גיאת המחשובת. ‫ונדרי משתות גאולפון, ‫ונסי נישתו איזה יקומן מבור. ‫אז במילא, עם פשוטי של מיקרו, ‫ונשתוק אינף כמינה, zwischen die zwei Meises, die Nest von Esau oder der Nest von Lovon, seine Beide dieselbe Sache. Und von deswegen, der Nest von Esau, der meint er nicht. Und der Nest von Lovon, der meint er ja. Stellt sich wahrscheinlich vor was? Wie man es schafft. Eber, wie will nur der Monen Nissim, was sie gewinnen, der Meise befeuert, als eben Mitzrayim. Ich darf nicht der Monen, nicht Lovon und nicht Esau. Weil bei Beide nicht gewinnen, die Milchome bei Meise. אין מן רכן תכת הזך וסגיוון נור המחשובה, התוכנית, ונדרים שתות עם גירת אבט, איז וייטר, דוד דמון אין סיילו ואין סלייסו. ומילא פרשטיין אמנו נישט, ווז ידי נפקא מינה, פרבוס דמונט דרעיד וזברין די ביקורים, פרבוס דמונט און דיינג דמי בושטן, נור אוף דל נס פון לובן, ונר דיינג ניש דמי בושטן אוף דל נס פון נסו. ווז ידי פרשת ישיילה, ודרי בפרקט, auf die, auf dem Indien von Kriyas Abikuren. Eins war der Rebbe gar eine interessante Sache. Und als im Pschütischen Mikro, weil das noch eine Scheile, was Said, was lernt Chumisch mit Rashi, tracht sich eine Minute rein, da verhoben die Scheile. Und als Rashi gibt nicht keine Antwort auf die Scheile, meint das, dass die Antwort, die sie poschet, lernen dich die Psukim, dass sie poschet der Antwort, אבל בדיוק זה ספיר נשת, מה זה בזיין? אבל פשטיין, בוא זה זה פושט את הרנפר. לא כדור רבה, את הרנפר וזיין, אבל בן מדייך זיין, עם דם לושן, פון דיטרה, ועם דם מצווה פון ביקורים. דה לושן אין תאיר שטייט, ואויו כיסובו יהיה לאורץ, אשר השם אלוקיך עוד איסן לכל נחלו, זו דיטרה וירישתו וירשבתו. פוס מנט וירישתו וירשבתו, או טייש, דווסט ירשנן, תעשי דווסט הרויס ואוף מעלה גויים, דווסט איינה מנרץ ישראל, זה עדיין דיינה, וישבתו בו. מה זמין אם ישבתו בו? שתי דולושן ראשי ברינג תוספת, מגיד, תסקומתום צורי סלונן, שלא נסחייבו בביקורים, המזניש מחויב גיבורם ברינג עם ביקורים, עד שכובשו את האורץ וחלקו. ביזמיות אין גינומן ארץ ישראל. ומוצותי לדעת ישראל צבישנה אלה שבותים. ויד השבט גזץ רויק בהם אין לנד. ומשעשה לזה נגוון עם גנץ רויק וגזץ מזה עם פלאץ, דמולט גבון דרחיוב וברנגן ביקורים בבית המקדש. תעשה סדיננדר ורטר, הדימיציה פון ביקורים איזמל מקיים, בשעס מזץ אחריים בקביעס, אין ארץ ישראל, רויק הרית, מזיץ את הרעין, מאוד דם פלאץ,
מודם דם חלק אין ארץ ישראל, ידר אין ארץ בזה צבו עדיו זיצן, דם על דברים דם איבשת מיקור, מידנק דם איבשת. במילא, פונדם, זאת מן הזזח. כדי צומת גזעים, אז זה הגרייזר חסד, מדרי בשתות גיטון מיטידן. אז מגיפין צח, אין המוקרים קבוע, איסייה שבוס קבוע, מזעין גזעת באיפן קבוע אין ארץ ישראל. ומזיץ תזי רויק, ומאוד גשמה כפייר הספושיב הסמינים. אז זה חסד פונמי בשני. כדי מד גזעין, דם גרייזם חסד פונמי בשני. וילמיר ברנגן דוגמאס, פון גילגנייטן, was sie gewöhnt in die Historie, bischass mir Iden, oder unser Tate, Jankum Avinu, ist gesetzt bequirs in der Platz, und in jenem Platz, wo mir ist gesetzt bequirs, ist nicht gewöhnt als er ruhig, ist nicht gewöhnt als er still. Wir haben nicht gehört, als er Teinung, wie wir sitzen in der Welt Israel. Aber mir bringt jene Plätze und den Platz, das Madgisch gar stark, dem Chesed von dem Eberschen, המזיד סיצה רויק אין גנצן אין דם פלץ. דפה ברנגן מיר דווקא די פלצר, די גלגנייטן, ווס מיר אין זיינן גזצן באיפן קבוע, וסי ניש גוון אין גנצה רויק. ווס אין די צווי פלצר? מח תראה רבי הפושט החשבו. אלה יום, פון יין קרב אבינו סייד ביז מזהרי אין ארץ ישראל. אמר קוקן שרצח דו בנסח יום. אין אלה יום זה מגיבם פרוולגרת אין דיוון. פון אלה יום המבין להם מן הצייט. ומסגזצן באיפן קבוע. אין אין פלאץ. אליין גצייט. און סיניש גיוון אין גנץ רויק. היא גיוון צווי גילגנאית נזל זה. אין די גנץ היסטוריה. פון ינקי רבינו. ביז דעם רנגל אין ארץ ישראל, צוויי גלגנייטן. אין גלגנייט געווען 20 יאר, ווען יאנקע געווען באלובן. זיי נישט קים צנדליק יאר, 20 יאר. אבער זיצן 20 יאר אין איינ פלאץ, רויק רייט, די געווען נאר דעמולט. פאר דעם און נאך דעם אין נישט געווען אַ זאַך. במילא אַלע חסודים עוד רבי שטורט גיטון מתידן, 40 יור עם מידבור. 40 יור עם מידבור, זיצמו דוח נשתנאים פלץ. מגי תוך ידע, תוך גוון מסויס, 42 מסויס. אין מצרים זה למגוון עיניים פלץ, 200 מצן יור, וניין כבר הבינו עם הרם בלובנן, יגוון 20 יור עיניים פלץ. יש במילא, אז מביל דיין כתם איבושה. auf dem, was mir sitzt jetzt in einem ruhigen Platz, in Erz Israel, wie ihr riecht, wie ihr schafft, und in einem sehr ruhigen Platz, aber mir sitzt da, hat mir eine Ruhigkeit mit Peres, mit dem Bringen und Denken, ist der starkste Dank ist, aber mir nimmt von der Historie die Gelegenheiten, wo mir seinen Gewinn bei einem Kavua in einem Platz und sie nicht gewinn ruhig. Und nicht so, די בקוק ברוך השם, מזיצתי נעקובו עד יקפלץ, וזה ברוך השם ירוי. ומילא ידוס ידר אנטפר, פרווס מברין נור די צווי זכר. נור דוס עשי גיוון מתלובנן, ביין כמו אבינו מתלובנן, ונור דוס עשי גיוון ממצרים. אלה אנדר זכר המשקישה יחס הארצו. ציניש דפשט המביל זוך מהרשימה, פונדיה לחסודים הדברים בשתות גיטון אידן. מזוך חסודים, הנה... ספציאלה גלגנאית. ומילא דוסי דר נקודס האנדפר פור רבן עם די שיחה. רבן פיוטייס די שיחה מת הלימוד וי לרן מנדיזך אין פנימיס התארה ונדנוח ולכו אירועי בכן אופלון ופונדן מנווי דס השם. וי קוקסמן אוף די גנצה מייסה פון ביקורים עם פנימיס התארה. עם פנימיס העניונים. זו דר רבן, עם פנימיס העניונים וי דף מרקוק מעבודי זך. אני ברנג ביקורים, מה זאת אומרת ביקורים? מרובן ביימר, ונסיבקסון פיירס. ידו ביים, עוד וורצלן, ושטיין שטרק אינדרר, די שרושים,
ומפונדם וקסנר אויף פיירס. הבאים, שורושים, וורצלם פון הבאים, ומפרוכת פון הבאים, די פיירס, איזה שמושל, אז הביא הנשומה למיילו, זה שרש הנשומה למיילו, ודי נשומה, וזה הרוגי קומנדו למטו. אין דה מידו הנפקימין את זה משנה הבאים, מדי נשומה. אז בגשמי יש בהבאים, איז די וורצלם זננונטן, ודי פיירס וקס נרוף. In die Neshome ist das verkehrt. Die Wurzeln in einem Leben und die Neshome, die Peire, ist auch gekommen, da der Mata in der Körper, in der Guff. Aber die Peire ist ein Moschel auf die Neshome, was er auch gekommen, da der Mata in der Guff und die Wurzeln ist aus der Scheure der Neshome, was gefühlt sich der Meile. Kommt Aid und bringt Bikurim. Was meint er, dass er bringt Bikurim? Er nimmt den Peire und er bringt die Peire in Beis Amigdosh. Was ist der Indien von dem? Er nimmt die Peire das Dine Shome, am Moschel auf Dine Shome, was sie erholen kommen in Dolemato, und er bringt das in Beis Amigdosh. Das meint, er verbindt seine Shome zu ihr Scheurisch. Er verbindt die Shome zu die Wurzeln. Das ist die Mitzvah von Bikurim. Das ist auch in den Pnimi, in Mitzvah von Bikurim, nehmen die Neshome, milemata lemailo, verbinden die Neshome zum Scherisch. Danach sagt die Teire, benoisav zu dem, wo du darfst bringen Bikurim, darfst du lehnen, wo nisav wo amarto. Darfst du sagen, Parshas Bikurim. Parshas Bikurim ist at nuhe ofchis. Du sagst, mit Parshas Bikurim, די נקודע פנימיס אין פנימיס התורה פון פרשס פון זאגן פרשס ביקור מיינט אז יצ דער נאָך דעם וואס יבנג גיט איך האב געברנג דעם שאמע צום שיירש יצ דער פיך נמן צוריק פון שיירש און ער רוב טרוגן קייחס אז איך גיי צוריק הייים זאל איך גדנקן חז דע מאקים און זיין פארבונד מיט דעם מייבשטן פארבינד מיינע שאמע מיט דעם שיירש איך האט בישאז דעם שאמע is bei mir in Körper. Das heißt, die dort zwei Tnues. Ein Tnue milemato lemailo und der zweite Tnue milemailo lemato. Dem bringen die Bikurim, das sind milemato lemailo und dem sagen, ich gebe Reus, die Wörter und ich danke dem Ebersten, der Amiras, Anias, Pasha, der Bikurim, das hat nur milemailo lemato. In die Gelegenheit, am Isof Pasha, der Bikurim, was ich gewann die Sicher da? Auf welche Neuße haben wir da gerät? Wir haben gerät wegen Parshas Bikurim, am Isoch Parshas Bikurim, da mohnen zwei Sachen. Die meiste mit Lovan und die meiste mit Mitzrayim. Von was da mohnen nur die zwei Sachen? Weil in die zwei Plätze sieht man bei Plimius und Unionim und die Nekude am Idaf Mamschich sein dem Chesed מלמיילו למטו. קרי עשה ביקורים, אני עשה פרש עשה ביקורים, הזמם שכזה מלמיילו למטו. די נקוד הזאת מן סיין לובן וסיין מצרים. עם פנימי זו עניין. וזאת מנדוס, את מנזן סייבה לובן וסייבה יציאה עשה מצרים, וזן מיר עודי צווי זכר. המיקוק דימי ספן ינקבן בלובן. זאת מן סייבה ינקבן לובן, sei bei Zias Mitzrayim, weil wir auch haben die zwei Nekudes, dem Reingang zu dorten und dem Ausgang von dorten. Und in die beiden Gelegenheiten sieht man die Nekude von Mamschich sein, Milemailo, Lemato, Chesed. Yankov war Lovon. Ich weiß, Yankov geht zu Lovonen, sagt die Tere, bei Jeze, Yankov, Beher, Shova, Yele, Chorona. Sie war der Zehe, Musberg, ich sehe das, das sagt sich jetzt von Reben, יינקוב מבאר שבע, באר שבע דוסי הדרגה אליינו, חרונו דוסי זכרוי נף של מוקים למטו, יינקוב גאית הרוי ספום באר שבע, ונרגית חרונו, דוסי סריז ממשיך מלמיילו למטו. דוס זאת מנדין הקודל פון ממשיך זן חסד מלמיילו למטו, ושעס יינקוב גאית צו לובן. שעס יינקוב גאית צוריק, ארן קלייפ פון לובן, steht in Teire, weil Jaschkem Lovon war Beukel, Lovon hat ihm gesucht. Steht, ich sehe das,
was mein Vajashkim Lovon Baboiker, Lovon steht ich sieht es in der Remez auf der Darge, was wird angerufen, Leuven Oelien. Leuven Oelien, das ist Chesed Elien. Vajashkim Lovon Baboiker steht ich sieht es an jeder Boiker, jeder Tom wird Nisayur der Chesed Oliki auf Aiden, auf Mamschuch seinem Chesed. Bemele, wie bald, machen, gehen zurück, wie bald haben wir verstanden, aber ich schaß mir leint Pashas Abikurim, i das hat nur mir mailo le mato zat nur auf zum mann sich sein keches von schere schon le schomme le mato da man man die meise von jange mit loven weil die meise von jange mit loven ot in sich dem teuchen von mann sich sein mir mailo le mato die selbe sach ist euch hat in den zweite sach von nit mit rein und dort wird man euch hat sei ba mal reingehen und sei mal rausgehen seit man die zweite nur ist von mann sich sein mir mailo le mato Sei beim Reingehen, steht Yankem Avinu, Farid in seiner Robiga in Mitzrayim, des Yehudo Scholach Lefonov. Yankem Avinu hat geschickt Yehudo in Mitzrayim, er soll aufbauen dort in der Yeshiva. Das heißt, Mamschich sein, die Gdusche von Yankem in Mitzrayim, Milemailo Lemata. Schass in seiner Reus von Mitzrayim, steht Eichet, wie gewann jetzt hier aus Mitzrayim, Niglo Aleem Melech, Malchem, Melochem, HaKadosh Baruch Hu Geolam. הגילו מלמיילו למטה. נושא איסטין די צווי סיפורים, אין די צווי עניונים, סייבה לובונן וסייבה מצרים, זטמן בדי בית הזכן אין צד המשותף, אין נקודה. ומירו רירטון אין די צווי זכן. במרנגן, במרויזגן, אין נקודה. ממשיך זין אלויקוס, ממשיך זין חסד מלמיילו למטה. ובאלד אז הנעיד קומתם בית המקדוש. איפונאים זית, את הנעיד קומתם בית המקדוש, עוד גיברן די פיירס ודי ביקורים, מנטוס אביל לך באפטן בית המקדוש. אביל מכנה, תנו איפונאליה מלמטה למיילו. אבגים פונזיך. הריים ואפונזיך עם בית המקדוש. הריים ואפונזיך עם קדושה. תעשי אין תנוע. לנוח קומן צודמיד ומזוקתם, נוח דם ודסגיע די תנוע איפונאריינגן. הריים ואפונזיך עם קדושה מלמטה למיילו. איצר אפסגיין הצווית התנועה, פקרת, מלמיילו למטו, איצר אפסגדנקן. עדים התורם הדרי בשטר וילפונדיר, איזניש דר הרויז גיים פונזיך. עדים התורם הדרי בשטר וילפונדיר, זו שרוב טרוקן, חסד, אליקוס, קדושה, מלמיילו למטו. דפר דבן מן הרמי, אוי ודובי. דיבה קוקו סגוון בלובונן. יין כביזי יין זו לובון, אותו ממשיך כיוון מלמיילו למטו. יין כבר הרויס פון לבון, עוד הרי בשטר ממשיך כיוון לא יוון אוהדין מלמיילו למטו. מצרים, אידן זה נראיין למצרים, עוד יין כבר אבינו גשיקת יודו, ממשיך זה עם קדושי מצרים מלמיילו למטו. אידן זה נראיס פון מצרים, וייטר, דרי בשטר נגלו עליהם מלמיילו למטו. אק זה אחריין עם קופי נקודה. פוזד די נקודה, הרוב טרוקם מלויקוס מלמיילו למטו. Das ist immer Tore von den Menschen in der Welt. Und das ist eher der Heroe, was der Rebbe nennt, von der Sichel. Also hier darf ich denken, dass immer Tore sein in der Welt ist dir auch bedacht. Darfst du lernen, darfst du lernen, darfst du dich veräften mit dem Kurs, darfst du dich von sich als sicher gut, du schäbst Keiches. Aber die Ikamatore in der Welt, die Ikamatore, die Rebbe Stor will von dir, Chasde Amokim. Was ist Chasde Amokim? Nehmen dem Chesed, dem Gilui von Chesed und Arobtrog dem Chesed in Mokoim. Arobtrog dem Chesed in Welt. Do Lemato, in Eilu Maze Agashmi. Do Sidi Nekude, במילו מפשטן אינסי די פשט פון די סיכה, פון די פוסיק, על פי פשט פבוס דמון מנדי צווי חסודים, ונסי על פי סויד, על פי פנימי סתיר, פבוס דמון מנדי צווי עניונים, ומבוסי די רואה פון די צווי עניונים. די רואה עמידה פנמנזך, מדירו בתחתינים, הרוב טוב מן המייבשטן עובדם ולט.